איפה היינו? מה 8 שניות? שקט, לא לדבר. מה אתה מנסה לעשות בינתיים? מי שעשינו לייק, נכון? היה. לא, לייק. I love you. Oké, over de hegel, verklaten. אתה חושב להרוס? אפילו כפתור לפעבוד. בלינג. בלינג. יש להיכנע הרגל פה, פצע עמוק, שם גולה, שהוא לא הולך על הרגל, מי? תמר, איפה הפצע שלך? לא, אני לא רק... איזה פצע? הבנו, אבל איפה יש? אפשר גם להוריד. לרופא אור. לא! לא רגע, מה עושים? הוא לא הולך על הרגל, הלכה על שהוא לא הולך על הרגל. אתה לא עד! לא! אתה הולך על הרגל? לא. די! דחתי, מעצבנת. מה אתה מרביץ לה? כך. נתנה לי ביסלי. אבל היא אמרה. דאבונים. לא ביסלי. תמר, שם נורמלי. זה כמו ביסלי הבא. הבנו. לא תרוך? הרכבת ארוכה מהרציף. נוסעים היושבים בקרונות האחרונים. 6-7. מנת לרדת בתחנה זו. אתה יכול לומר, אבל לא מתקשר אליהם. עכשיו אני לא תקח.